זה הזמן לשמוע קול אחר. היום קולה של עמנואל אלבאז פלפס. שלום עמנואל. שלום גיא. כן. ביום השני למבצע עלות השחר נהרגו אזרחים פלסטינים בג'באליה שבצפון רצועת עזה, מתוכם ארבעה ילדים. אז הרבה עסקו גם פה בנסיבות האירוע, אבל אני בוחרת להתמקד בתמונות מהזירה הטראגית. הן זרמו כמעט מיד למערכות החדשות, אלא ששם הסבירו לנו שאנחנו הצופים לא נראה אותן כי הן קשות מדי. מתי דיווחים על התקיפה של צה"ל כלי בג'באליה, כן, צלוד... נזק והמראות. כן, המראות שאנחנו... מאוד קשים, ולכן אנחנו לא מראים את התמונות. שישה הרוגים לפחות מתוכם, שלושה ילדים, כך לפחות הפלסטינים טוענים, כולל כמובן הפצת תמונות גופות... גופותיהן. כן, נאמר תמונות מאוד קשות, והם. ואנחנו נמנים מהן בשלב כן, הזה. כן, כמובן לא נקרין אותן. התמונות האלה, התמונות המאוד מאוד קשות, שאנחנו לא נראה פה על המסך. תמונות קשות שאנחנו נמנעים כמובן מלשדר לכם. כן, כתבה חדשות, ואורחי החדשות ראו את התמונות קשות מהזירה, ובחרו לחסוך אותן מאיתנו. בשלב מסוים הן כן שידרו לנו קצת מהמרות מג'בליה, אבל את התמונות הקלות יותר לצפייה, והנה, בכאן חדשות טשטשו חלק מהן. אה, התמונות האלה, התמונות המאוד מאוד קשות, שאנחנו לא נראה פה על המסך, אנחנו מראים על המסך בעיקר את הפינוי של אותם פצועים, ויש תמונות באמת, שוב, מאוד מאוד קשות. של הנפגעים שם, כולל הילדים. אבל רוב השידורים היו כמעט נטולי תיעודים מהשטח, אפילו שהיו רבים שהסתובבו ברשת, בהם קשים מאוד, ואחרים גם כן גרפיים, אבל לא מדי. עכשיו, אני מעריכה את ההחלטה שלא לשדר לנו תמונות קשות מאוד מתוך התחשבות, אבל מצד שני אני גם מופתעת ממנה. כי רק לפני ארבעה חודשים, אותם כלי תקשורת בחרו כן לשדר תמונות קשות. מהטבח בבוצ'ה שבאוקראינה. אז אנחנו נמצאים כאן בבוצ'ה, במקום הכי מזוויע והכי נורא שיכול להיות. הקבר הענק הזה שנמצא כאן מאחוריי, שעשו אותו, אלתרו אותו, בשביל עשרות מאות הגופות שנטמנו כאן מאחורה. ואפשר לראות. חלק מהנעליים, הרגליים שמבצבצות. מעל קבר אחים בבוצ'ה שבו נספרו עד כה לפחות 200 גופות מתוך ה-400 שבכל האזור, נותר כעת רק להתפלל. מאות אזרחים נרצחו שם ונשים נאנסו ונשרפו, תמונות שאולי לא נעים לראות, אבל חייבים לראות כדי להבין איך המלחמה נראית בעולם. <אז> אני כמובן לא משווה בין הנסיבות של שני האירועים. רק שמתי לב שבמקרה של אוקראינה בחרו לשדר לנו את התמונות הקשות. דווקא כי העולם צריך להבין איך נראית מלחמה. במקרה של ג'באליה, באולפנים הישראלים בחרו ההפך. והשאלה היא, למה? תיעוד שאנחנו בדרך כלל מאוד... מצב שאנחנו מאוד חוששים ממנו בגלל מה שהוא יכול לעשות. להמשך המערכה. לא בטוח נכון. שהוא יוכל להמשיך לשבת על גדל, נכון, אה, עם תמונות אה, כמו שרצות עכשיו ברצועה הלילה. אתה צודק, תמונות מאוד קשות והם מה שנקרא מהדהדים אותם אה, כמה שיותר. כמו שזה נראה כרגע זה האירוע שרצינו להימנע ממנו. זאת אומרת זה אירוע לא טוב, עם תמונות לא טובות של ילדים הרוגים אה, בתקיפה של אה, צה"ל. כן, בחדשות מראים לנו תיעודים קשים מאוקראינה ואומרים לנו שחובה לראות כדי להבין איך נראית מלחמה, אבל חוסכים מאיתנו תיעודים קשים מג'באליה. למה? כי זה אירוע לא טוב בשבילנו? אני לא יודעת אם זו אכן הסיבה להימנעות, אבל נראה שזה לכל הפחות אחד ההסברים. רק שבמעשה הזה בעיקר מנעו מאיתנו לפתח אמפתיה למי שנפגע מעבר לגבול. כן, גם אם כמו במקרה של ג'באליה, זה לא באחריות הצבא שלנו. אבל אם נראית התמונות או לא, ככה נראית מלחמה, לא? כן. ככה נראית מלחמה. עמנואל זה כמובן דיון מאוד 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 גדול. צריך, צריך לציין מהצד השני, שגם במקרה של פגיעה בצד הישראלי, או במקרה הזה, שבעצם זה פלסטינים שפגעו בפלסטינים, אנחנו בערוצים הישראלים, אחרי הטראומה של הפיגועים הגדולים בשנות ה-60, נמנעים מלהראות תמונות גרפיות בדרך כלל. אבל כמובן שאת צודקת, באוקראינה ראינו, זה אפילו חשוב. אם עלינו בז פרפס, תודה רבה. תודה, גיא. התוכנית שלנו ממומנת מכספי ציבור. הכסף של כולנו. אם אתם רוצים לדעת מה עוד עושים בכסף שלנו, ייכנסו לעמוד פייסבוק, ערוץ יוטיוב, חשבון טוויטר או הטלגרם שלנו, וצפו בכל הקטעים עד האחרון שבהם. גם ככה כבר שילמנו על זה.